טיולים קצת באותו אזור, אבל היא די קצרה. היי, יש משימה שלא עשינו, מה זה? ווילייד? פספסנו משימה? מאיפה היא הגיעה עכשיו? אנחנו בתוך הבר. איפה הבר מנהלך? Persuade him to take a long, dark nap, if you follow. אוי, מעולה, מה זה? הלו! אוי, מה זה אוגר? וואי! לא! אני הולך להפגיז בו. איזה מהר הוא מהר, רואה? הרגתי אותו. טוב, איך הוא יצא מתחת לאדמה? מה זה? הבר הזה לא מובטח, אלו, מלמעלה! יש פה גדול. כולם מגיעים בהמוניהם. איך הם מעזים ככה להתקיף לנו את הבסיס? אתה רואה? אתה לא סצנה שאתה או מה? יש פה עוד. מה זה? איפה תרופות פה עוד? איפה שהאנוויל? מה זה? מה? יש שם באים? כן, דרך האהובה. אין להם אלוהים אלה. איפה זה שיקוי? לא. אין שיקויים, אין פצצות, אין כלום. בא מחכה לנו פה, וואלה יוסטון. וואו, הנה, מפה ממשיכים. מקום הזה לא מאובטח. נעול. באים מלמעלה. הוא יצא כמה הם. איי. אני על המצפה. גם אני. איך הרגו אותנו כזה מהם? אדם. סיפרתם אין סיכוי. לא נראה לי שהוא ירים אותנו. אני מנסה להרים אותך. זה היה. תרים אותי או את דודי. הם שרדו. הוא שרד. סלרדור. בכלא קורה משהו. איך נכנסים? סלר זה לא פלא. זה כאלה, מה זה? או איזה? מרתף. סלר, זה מרתף. מרתף. פה למטה אולי. אולי מפה? טוב. איזה מסיבה. הנה זה, הברמן. I hope you've some explanation, Lona. Obviously, Engel's magic failed. And before you ask, I don't know why, all right? מי שיקורים? איך אני צועק עליו? I hope you have explanation for all of this. Not in a hurry to go back there. יש שיקויים אפשר? לא. הפער הזה... לא בא לפה יותר. תראה מה הולך פה. מה זה? מחשפה. מה זה? יש פה משהו. היא זימנה אותם. בתוכה הטבע הזאת יש משהו. That enchantment was all Christoph's work. I don't know what happened and I won't find out with this glare. מצאתי את חדר השיקויים. This mulch brings my throat. סחטקה, אלפי גנבלי. כמה היא שותה הזאת? A stash of explosive devices. Black powder. The Empire's built on the More stuff. More potions over here.
להוציא פצצה. יאללה, let's go. מוכר לי המקום הזה, לא היינו פה? היינו בביוב הזה. היינו בביוב. לא, בדיוק בביוב הזה, לא בביוב. ביוב. עשיתי גרפיטי פה. אופ, מה זה? עשו פה בישהו. נאמבר פץ. Judgment is coming, Storm Vermin! Storm Vermin! איפה שהיינו מקודם אני זוכר את האזור, לפה אני לא בטוח. היי היי, מקבל את הנשקים שלך. מה זה מקבל? אה, אתה... וואי וואי, יש פה פטרול. מי משך את זה? ביי, נק, חומת. למה? כי היה פטרון שלהם. היה פטרון. היה פטרון. היה פטרון. היה פטרון. או, אתה מוריד כמה? כן, כן, איזה מכניב. אתה מוריד את הענקים. או, באים הרבה. אה, יש פה קובייה. אה, תיקח קובייה, תגיד לי, אתה שתגעת? לא, הנה, הולך טוב, מה אתה רואה? תביא לוט, תביא לוט, מה ככה? רוצים לוט? בוא לך שלושה אוגרים. או, מה יש פה? יש פה תרופה אם מישהו רוצה. היי, היי, לקחת תרופה, כוססחת. קורידורס. יש פה אססין, אני? נשמע ככה. אוי, יש פה משהו. הנה הוא. יש טוב. יש טוב, מישהו רוצה? מה יש? ספר. אני עם תרופה, אז... אני גם עם תרופה, אני אשתה אותה. אדם אולי, הכי נמוך. הבנתי את זה. מישהו בא לקחת שלו? אדם הכי נמוך, או שאתה, לא יודע. טוב, אני אשתה את המיץ שלי ואני אקח את זה, וואלה. וואי, זה מבוך שלם פה. איפה ממשיכים? אולי פה. כן, פה, איפה שאני. יש פה קולות ממתחת, תסתכל, דודי. תקשיב פה, אתה יודע. אני שומע אותם... שומע? זה בא מלמטה. מה יש פה? אתה רוצה... פה אם יורדים אי אפשר לחזור. יש פה איזה מכונה. איפה ראית אמונישן? אמונישן? לא ראיתי. נפלתי! הרגת אותנו, איפה אנחנו? חושך. אתה תעשי אש!
אבל יש לך אש. אני אין לך הרבה בדיפולט, לא? עם הרובה הזה בטח. יש 20 ומשהו. או, מה הולך פה, אתה? כל זה היה מתחת לבר. העכברים האלה היו עסוקים פה. זה מחילות. אוי, רטלינג, איפה הוא? איפה הוא? למעלה. אני רואה מאיפה הוא יורה, אני לא יכול אבל... הנה. אין לי זווית עליו. אולי מפה אפשר להוריד אותו? מה זה? רואי טרקטר הזה שם. אי, מה זה? איך תקרא זה? משם אני התחלת. הרבצתי לו לווייט... צריך להמשיך מפה נראה לי. אוי ש... מעניין אותי. סתום אתה דודי, טוב אני... שאתה מסתכל עליי. אני קצת בבעיה. אתם בסדר? לא! טוב רפות. אתם באים? לאן הולכים? פה למעלה. אני גם מרביץ לקוסם הזה כל הזמן והוא בורח. פאק פאק פאק, מפגעים אותי ואין לי שילד יותר ואין לי הגנה, אין לי מפחיד. יש פה את הגנה. עוד רגע, אני... אתה יודע מה, אני אבוא לך עכשיו. אני בא! אני הולך למות. צריך להיות ביחד, נכון. רגע, תפסיק את חוף אותם רגע. זה הדרך היחידה שלי איכשהו, אתה יודע. לא, אני לא יכול להרביץ להם, כל רגע הם עפים אחורה. וואי, אין לי איזה כדורים. זה... עוד הרטלינג ירד לפה, כי לא הולך לראות עליו. אפשר ללכת למכונה פה. זה... צריך לעשות משהו פה? יש פה טבע. לא, אין פה כלום. דפק להם מכות, להגיד, כאילו, פשוט שתקע. אני חייב כדורים, כי... תקוע, למה אני תקוע? הם מקיפים אותך מכל צד. יש פה כאלה שערי חשמל, זה הוא מאחוריך, אדם. אני לא יודע אם אנחנו יכולים להגיע אליך, לא, אנחנו לא יכולים להגיע שם. תרדו צ'יק צ'ק שלא תתעקו שם. זה הבעיה שאני לא יכול לעבור. צריכים להיות ביחד.
מה צריך להישאר ביחד, ואז אתה ממשיך לראות. לא, כולם פה, מה אתה רוצה? הנה הוא. נפל. זה ה-AI. אוקיי. איפה הוא? איפה הסתום הזה? איך הוא הגיע לשם? מה זה? הוא נפל מה... טוב, עזוב אותו, אני לא יודע. אה, אפשר לחבוט את זה. מה יהיה עם כדורים? שלושה גדולים אחורה, מה קרה? הגעתי אליו, הגעתי אליו. אה, לא הבנתי פתאום. זה לא אותו אחד מהשלב האחרון? כן. הוא לא מת כל הזמן. עד שיש עכבר מדבר, אנחנו רוצים להרוג אותו? אף אחד מהם לא יודע לדבר. רסקריץ. אין לו רסקריץ. בואו, מה זה הדבר הזה? זה חללית פה עכשיו יהיה? עבד עלינו. שולח אותנו לעולם אחר. או, למה זה ירוק? הוא שלח אותנו, מה זה? זה ירוק הוויקטוריוס במקום כחול. הנה הדייס שלי. בונוס. עוד דייס מהספר. יאללה להיט, ואנחנו על... מה, אנחנו על ארד? יאללה להיט. באתי לבן. צריך להיות ציוד טוב. עוד עליית הדרגה. צריך להיות ציוד טוב, יאללה יאללה, תן פה, זה לא טוב. בוא נעקבו, זה כתובים. אוקיי. אמן. זה לא נראה לי, אני לא... 2, 3... אה, 4. אי, 2, כוסחתק. עד שיש דריצה טובה. רול הכי מסריח שיכול להיות. עוד אחד בשבילו, על אבו. אוסבול ה... צ'אמפיונס מי... הגרמד, קיבלתי. קיבלתי רובל הגרמד. קיבלתי בשבילו דוי ידני. אין מזל, אין מזל. יש לי דווקא אחלה מזל ברולים, אבל אין לי אף פעם טרינקר. הקשטת עשתה, נו, תראה כמה היא חטפה. היי, היי. חוטף מלא. בוס דמג', מי היה בוס? איזה בוס היה? היה בהתחלה, אתה לא זוכר? על ההתחלה יוצא לנו אחד מתחת לארגון. נכון.